ענני, ריקוד מעגל שלי, אנחנו מתחילים, יש לנו שני חלקים, חלק ראשון, עלייה על קו המעגל בימין, אני מדגים. עלה, מים, לאחור ולפנים, מכאן אנחנו פונים למרכז, יש לנו סיכולים. סיכול נגיעה, סיכול נגיעה, כפיפה לפנים וכפיפה לאחור, תוך כדי הורדה של הידיים. אנחנו נכנסים פנימה והחוצה בצד שהוא כמו נעלה נעלה, אבל עם טוויסט מסוים, יש לנו ימין 2-3, שמאל 2-3. ב-3 אני פונה ימינה על רגל שמאל, סיום החלק על קו המעגל, אחת לפנים, אחת לאחור, יד עולה ויד יורדת. לקטע של הכניסה פנימה אנחנו נוסיף ידיים, כשאנחנו נכנסים פנימה אנחנו מעלים את היד, וכשיוצאים אנחנו מורידים את יד ימין. יד שמאל מאחורי הגב, יש לנו 1-2-3, מורידים 2-3, אחרי הפנייה יד ימין מצטרפת ליד שמאל, והסיום כרגיל, אחת לפנים ולאחור, והיד שוב נשלפת לעלות ולרדת. נעשה את כל הקטע פעם אחת ברצף, עלה, מים, לאחור ולפנים, סיכול, סיכול, לפנים, לאחור, ימין עולה גבוה, מאחורי הגב, אחת לפנים, אחת לאחור, משקל ומשקל לאחור. זה החלק חוזר פעמיים. אחרי החלק, בפעם הראשונה שנרקד הריקוד, יש לנו מעבר שחוזר פעם אחת בריקוד, יש לי עלי ימין, משקל, עלי שמאל, משקל, בלנס מצד לצד, זה קורה פעם אחת בריקוד. אחרי זה אנחנו עוברים לחלק האחרון, לחלק השני, עלייה החוצה וסיכול. עלה, סיכול נמוך, צ'ה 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 למרכז וכפיפה. יש לנו כפיפה כשהידיים הם בגובה הפנים. מכאן אנחנו יוצאים החוצה כמו דרוך סקל מצד לצד, אבל תוך כדי נסיגה. דרוך סקל פנייה, דרוך סקל פנייה, ובסוף עולים על ימין עם ידיים גבוה. מכאן אנחנו נכנסים פנימה בעקב שמאל. יש לי 3 משיכות בשמאל, יש לי עקב ועקב, ובפעם השלישית אני דורך ועולה על שמאל. עלה, כפיפה על המרכז, יוצאים אחת לפנים ולאחור, וסיבוב ב4 צעדים. זה כל הכניסה והיציאה, אנחנו נעשה את כל הפזמון ברצף, עלייה החוצה וכניסה. עלה, סיכול, צ'אץ' על המרכז, כפיפה, יוצאים מצד לצד, ומעלים את הידיים למעלה. כאן שימו לב שעם הידיים אנחנו משחקים, יש לנו כפות ידיים למעלה, למטה ולמעלה. אנחנו נכנסים 1 ו-2 ו-3, יורדים, 1 לפנים ולאחור, סיבוב 2-3-4. זה כל הפזמון, חוזר פעמיים. סיימנו את הפזמון פעמיים, לפני תחילת הריקוד אנחנו נכנסים פנימה ברגל ימין. ימין סגור בשמאל, שמאל סגור בימין. הידיים תוך כדי עולות ויורדות. אחת למעלה, אחת במרכז הגוף, ואנחנו מתחילים את הריקוד מההתחלה. אחרי שעשינו את הריקוד פעמיים, סיום הריקוד הוא שוב בקטע הראשון. אנחנו מתחילים את הקטע הראשון מההתחלה, ומסיימים על קו המעגל, אחת לפנים, אחת לאחור, משקל הצידה, לאחור, ומוסיפים עוד משקל, והיד עולה. זה סוף הריקוד, ענני. שיתחתי כפיים אנא גיבור ונורא ענני כי אני אליך אקרא אנא דובר צדקות ענני כי אני אליך אשפוך צעקות אנא מושיע מכל צרה
נסתרים, ענני כי אני בחיים מרורים. אנא קושב כל תפילה, ענני כי אני יושב באפלה.